אמרה לי שכדאי לי להיבדק בדיקת CT. נבדקתי וגילו אחרי ביופסיה שיש לי גידול סרטני בריאות, לצערי. חיכיתי לבדיקה וגילו שהגידול הזה גם עבר דרך הגב והתלבש לי על עמוד השדרה וחדר גם ללימפה. בקיצור, אני מחורר, וכמו הגסות של הרופאים, איך אמר לי הרופא, לי ולאשתי, יש לך בין חצי שנה לשנה לחיות. חייכתי אל הרופא ואמרתי לו, אני ערב לך שאני חי לפחות 10 שנים. בקיצורו של דבר, אני כרגע בטיפולי הקרנות, לכן אני לא יכול להיות כאן, אני נאלץ לעבור טיפול כימותרפי בארץ ובחול. יש לי המון כוח. היום אמרו לי בחדר ההקרנות שעוד לא פגשו אדם כל כך שמח שפגש את המחלה הזאת עם פנים כל כך מחייכות. יש לי משפחה מופלאה שהתייצבה איתי. אתם צריכים להבין שאני יודע על זה רק 12 יום. הייתי צריך להיערך לזה גם אסטרטגית, גם רגשית, גם נפשית. מה זה שם למעלה? גם כלכלית. ובסיכומו של דבר שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה אתה נותן לאדם אתגר וניסיון כל כך קשה? ואז התשובה הייתה, כל הסולידריות, כל האהבה, כל הדבר המופלא הזה שנקרא יהודה וישראל, אין לי ספק שהתפילות שלכם, כל מה שהענקנו לכם, ההתנדבות, העצמה, המעשים טובים, כל הדברים האלה ילוו אותי במאבק שלי כנגד המחלה הארורה הזאת. אז קודם כל, השם שלי בקדושה נקרא מרדכי בן רחל גל. יש לי בקשה אישית שכל אחד ואחת בתפילות האישיות שלו יכניס את זה בבקשה לקדוש ברוך הוא, לרפואה שלמה לרב מוטי גל, מרדכי בן רחל, תגידו אמן. אמן. דבר שני, ב6/9 בביתן אחד אנחנו עורכים ערב ענק של 22 להקות מאומני ישראל, ממשינה, יהודים, מוקי, אורפנלנד, 22 להקות עם אירוע ברחבי העולם לנוער, עם ויקיפדיה של הנוער, של אמנת הנוער, אני יזמתי את זה. כל מי שיפעל במשך הקיץ ויעשה 72 פעולות כנגד חסד של אהבת חינם, יזכה לכרטיס חינם, 24 שעות של להקות שמופיעות. אני רוצה לסיים ולהזמין לכאן לבמה קודם כל את אשתי היקרה ואת ילדיי שעומדת לצידי. בואי מלכה, בתיה, כל הילדים שלי, כל מי שעבד כאן ועזר לי. יש לי 10 אבל לא כולם הגיעו. כולם כאן חברים. יש כאן קובי וחי מאורפנלנד, יש את לוטר. כולנו משפחה אחת, כולנו כאיש אחד בלב אחד. האיש שיזם את המקום המופלא הזה, מר יוסף ברמן ואשתו לואיזה וילדיו אילאי ישראל ומתיה אלי וביתו אמי שרה, ראויים לכל הערכות שבעולם. תנו כפיים לאיש המופלא הזה. אני בטוח שאתם הנוער הזה תרימו את לפיד האור והאש של האהבה, של האמונה, של הגאולה, וביחד כולנו יחד ננצח ואני אהיה איתכם עוד הרבה שנים יפות וטובות. תודה רבה לכם.